לצעיר וגם לקשיש, כן זהו האיש. לחם חביתה בנתניה, גיבורי ישראל 24, בגט עם נשמה עכשיו אכלת, בטוח שתחזור בחזרה. לחם חביתה בנתניה, גיבורי ישראל 24, בגט עם נשמה עכשיו אכלת, בטוח שתחזור בחזרה. עסקת בנדל"ן, תופפת תרבוקה, דמיינת שראית כבר את הכל, הגעת למקום שכלל לא ציפית, חזרת ויקי